סבא, כשאני אגדל עדיין תהיה מלחמה? אני לא יודע, אדם. הלוואי ויכולתי להבטיח לך שלא. אתה יודע, נזכרתי. כשהייתי קטן, הבטיחו לי שעד שאגדל, הכל יסתדר ולא יהיו יותר מלחמות. מי הבטיח לך? ההורים שלי. אבל זה לא קרה. אתה כבר מזמן כתבת ויש יותר מלחמה. נכון, אבל אני עדיין מקווה שכשתגדל, כבר יהיו יותר אנשים שיבינו ששלום לא בא מרעש, אלא מהקשבה. אתה באמת מאמין בזה? תשמע, לפעמים קשה לי להאמין, אבל אני מאחל לך בכל הלב שלא תצטרך לשבת עם הנכד שלך על הספסל, ושהוא ישאל אותך את אותה שאלה.